אחד מהניסיונות הקשים של אברהם אבינו, הניסיון העשירי, יש מי שאומר שזה היה הניסיון הכי קשה, ניסיון עקדת יצחק. והאלוהים ניסה את אברהם. אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהקדוש ברוך הוא שולח לאדם ניסיון, לפני שהוא שולח לו ניסיון, מה הוא עושה? הוא לוקח לו את הדעת. כי אם היה לבן אדם דעת, אז לא היה לו ניסיון. מתי הניסיון תקף? כשלבן אדם אין דעת. ככה כותב הבעל שם טוב הקדוש. אומר המערכו, תלמידו הגדול של הארי הקדוש, הקדוש ברוך הוא הביא את אברהם אבינו לקטנות מוחין. לקח לו את הדעה. ורק אז הוא ניסה את אברהם. רק אז היה לאברהם אבינו מבחן אמיתי שיכול לרומם את האדם לגבעים רוחניים חדשים. בזמן ניסיון, מה קורה? יצר הרע הוא רודף את האדם. עד שלא נותן להם רגע של יישוב הדעת, ומגודל הצער והעצבות גוברות עליהם תאוות העולם הזה. והאדם לא יודע, אני אצליח לעמוד בניסיון הזה, אני לא אצליח לעמוד בניסיון הזה. ואם הוא נכשל, שידע. לא הוא שרצה להיכשל. ולפעמים האדם באמת לא מבין איך הוא לא הצליח לעמוד בניסיון. מה התשובה? מופיע בספר נתיב מצוותיך. אין אדם עובר עבירה, אלא אם כן נכנס בו רוח שטות. נכון? מתי האדם עובר עבירה? כשנכנס בו רוח שטות. אומר השם משמואל שבזמן ניסיון, הקדוש ברוך הוא לוקח לאדם את מדרגות העירה והדבקות שהיו לו עד אותו זמן. למה? כדי שבזמן הניסיון, האמונה שבלב שלו תתגלה. לכל אחד הקדוש ברוך הוא מארגן 10 ניסיונות. כמו של אברהם אבינו היה 10 ניסיונות, וזה אבא שלנו. גם לכל אחד יש 10 ניסיונות בחיים במטרה, למען ענותיך ולמען נסותיך. מה המטרה? בסוף הפסוק מה כתוב? להטיבך באחריתך. זה המטרה של הניסיונות. לכן, כל ניסיון הוא הולך ביחד עם מסתר פנים. אבל אל תחשוב לרגע שהקדוש ברוך הוא שוכח אותך. תגיד, מה, הקדוש ברוך הוא מסתיר את הפנים שלו ממני, מה פתאום? זה כמו אבא שנמצא מעבר לחדר. הוא מסתכל עליך, אתה לא רואה אותו, אבל הוא מסתכל עליך. אתה מרגיש מסתר פנים וזה לא נכון. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותך אפילו לרגע אחד. הניסיון ישלח לך מהשמיים כדי לאלץ אותך בעל כורכך וגם בטובתך, לעלות אותך לדרגה רוחנית גבוהה יותר. מי אמר שלטפס בהר זה קל? גם לטפס ולעלות בדרגות הרוחניות זה קשה. כמו בגשמיות, ככה ברוחניות. מי יעלה בהר אדוני ומי ישכון במקום קודשו? אולי קשה, אבל שווה. לטפס בהר לא קל, אבל זה הדרך היחידה של כל בן אדם להגיע לפסגה. אבל הקושי לא אמור לבלבל אותך ולמנוע ממך להגיע לפסגות חדשות. רק מי שעולה בהר הוא מגיע לפסגה. למרות שבזמן הטיפוס, מה אתה מרגיש? אתה מרגיש גלות, איזה קושי, וואו, שאני מטפס. הכליל הגאולה, אומרים רבותינו, הוא נבנה דווקא על ידי הגלות. ולכן, הדרך שמבטיחה שנעבור את המסע בשלום, זה לצרף את הקדוש ברוך הוא למסע איתך. אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהתפקיד של האדם זה לשבור את החומה שחוצצת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ולגלות את אלופו של עולם בתוך הניסיון. ולהתקדם איתו במסע הניסיון, ואתה יודע שהוא איתך, ולצעוק אליו, אייכה, איה מקום כבודו, איפה ריבונו, תמשיך לצעוד במעלה ההר, ביחד עם הקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב, אלוקים נגלה למשה מתוך הערפל, כי שם האלוקים. איפה הוא נגלה לו? דווקא במקום של ההסתר והחושך והערפל, שם נמצא אלוקים. אין אחד שלא טיפס על ההר. אז כל אחד מטפס על ההר, אז כל אחד צריך לדעת. כל עלייה וטיפוס בהר מחזקים עוד קצת את קשרי האהבה עם הקדוש ברוך הוא. כל ניסיון מחזק את הקשר עם הקדוש ברוך הוא. ברגעים האלה, בן אדם קולט פתאום את הגדולה והרוממות של הקדוש ברוך הוא, ועד כמה הוא עין לעומתו. לעומת הקדוש ברוך הוא, והוא זוכן לניסים וישועות מעל הטבע. אברהם אבינו מלמד שהניסיונות זה המסלול של החיים הנורמליים. ואם האדם יזכור שהקדוש ברוך הוא לא מעמיד את האדם בניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, אז יהיה לו גם יותר קל להתמודד. אתה בניסיון, תדע לך שאתה יכול לעמוד בו, כי הקדוש ברוך הוא מראש לא ישים אותך במקום שאתה לא יכול להיות בו. שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותה, והכל רק, שימו לב, מה המטרה? כמו שאומר הפסוק, להטיבך באחריתך. אך ורק לטובתך. בזמן הניסיון, האדם מטפס בסולם, איזה סולם? שראשו מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. והוא כמלאך אלוקים שכוסף להתקרב ולהידבק בהשם יתברך. וככה הוא רוצה להתקדם לקראת המימוש של התכלית של החיים שלו. כל המידה בניסיון זה ניצחון של האור על החושך. גם אם היא לא כל כך מושלמת. הקדוש ברוך הוא בוחן מה? רחמנא ליבא בעי. הקדוש ברוך הוא בוחן את הרצון ואת המאמץ. הוא בוחן כליות ולב. הוא לא בוחן הצלחה. הוא בוחן, הוא רוצה לראות מה עשית. האמונה של מה, לא מה עשית, אלא מה הלב שלך רצה באמת. האמונה של האדם בהשם יתברך ובעצמו, היא שנותנת לו כוח להתמודד עם אתגרי החיים. בזמן הניסיון, האדם מוצא הרבה פעמים כלי מלחמה חדשים, שהוא לא ידע עד היום על הקיום שלהם. פתאום בן אדם נמצא באיזה קושי, הוא מגלה כוחות, הוא אומר, מה זה? זה בחיים לא היה לי. מסופר על בן אדם אחד, שהיה בכיסא גלגלים.
היה, היה נכה בכיסא גלגלים, פרצה שריפה בבית, וכל הבית התחיל לעלות באש. כולם ברחו החוצה, ואז נזכרו, וואו, הבחור ההוא נכה, איך הוא יצא? פתאום רואים אותה, רואים אותו לידם. אומרים לו, מה זה, איך יצאת? הוא מסתכל, והוא מסתכל על עצמו, והוא עומד על הרגליים. פתאום הוא נזכר שהוא קיבל כוחות, ויצא החוצה. בו במקום הוא נזכר שהוא נכה, הוא גם נפל על הרצפה. זאת אומרת, שבבן אדם יש כוחות. הוא מגלה אותה מתי? דווקא בשעת הניסיון. אבל זה לא אומר שכשאין לנו ניסיון, אין לנו כוחות. הכוחות נמצאים ותמונים בנו. שאלה איך אתה מוציא אותם החוצה. לכן, האמונה של השם ידבר, זה מה שנותן לנו את הכוח להתמודד עם אתגרי החיים. ובזמן הניסיון, אנחנו מוצאים כלי מלחמה חדשים שבן אדם לא ידע על הקיום שלהם עד היום. וזה אחד המתנות הגדולות שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם בזמן הניסיון. הוא מגלה דברים חדשים שהוא לא מבין ולא ידע שהיו בו, תמונים בו. וכל ניסיון שיש לאדם הותאם ונשלח במיוחד עבורו, ודווקא בזמן הניסיון, בזמני הניסיון הקשים, האדם מקבל מהקדוש ברוך הוא את המחמאה הכי גדולה. אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. עכשיו אני יודע. המילים האלה נותנות לכל אדם את הכוח לעבור את הגלות בחיים שלו. כי דווקא הגלות זה הכלי של הגאולה. כשאתה שובר את חומות הברזל שמפרידות בינך לבין אבא שבשמיים, אתה עולה בדילוגים לקומה רוחנית חדשה, והישועה שלך מגיעה. אתה נמצא בתוך קושי, אתה נמצא בתוך ניסיון, תשמח. תמצא את הכלים החדשים, תמצא את הכוחות החדשים, והקדוש ברוך הוא ייתן לך מחמאה. אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה. לפני עלות השחר, לפני שהאור מאיר, אז קיים את החושך הכי גדול. רק מתוך החושך הגדול מתחיל פתאום האור להציץ ולפרוץ החוצה. אין אפשרות שלא לעבור את חשכת הלילה, אם רוצים לראות את האור שמבציר בעלות השחר. וזה מה שאומר דוד המלך, גם כי ישב בחושך, אדוני אור לי. כשאדם מרגיש חושך, הוא צריך לזכור, כאשר נצמחת הישועה, רואים למפרע שכל האסתורות היו טובות ונחוצות. בזמן ניסיון, האדם צריך לחזק את עצמו, ולזכור שהכל נובע מאור השם יתברך, שמסתתר בכל פרט ופרט בבריאה, כמו שאומר הבעל שם טוב הקדוש, מלוא כל הארץ כבודו, ואת השמיים ואת הארץ אני מלא, זה כפשוטו ממש. ככה אומר הבעל שם טוב, אין שום מעשה, דיבור, עירור שנעשה נגד רצון השם יתברך, אלא האדם לא תמיד מבין את דרכי ההשגחה העליונה. שום דבר לא קורה במקרה. הכל נעשה ברצונו של השם יתברך, ובהשגחה הפרטית והכללית על כל הנבראים בכל רגע נתון. דווקא הירידה מעצימה את האור האלוקי, כי מתוך ההסתרה מתגלה היופי של הנשמה של האדם. ודווקא משם הנשמה מתרוממת ומאירה באור של הקדוש ברוך הוא. הבעל שם טוב הקדוש מסביר שהעמידה בניסיון בימי החושך, בימי הקטנות, שאז הקדוש ברוך הוא לוקח לנו את הדעת, הם הופכים את הימים האלה, ימי קטנות, הם הופכים אותם לימים גדולים, לימי גדלות. ואנחנו רואים בהם אור נפלא, בבחינת נמשך יתרון האור מכוח זמן החושך. מאיפה אנחנו מושכים את האור? מהזמן של החושך. האדם מרגיש שמחה אמיתית שאין לה שום תחליף משמחת העולם הזה. האבות הקדושים סללו את הדרך לאן? לשער השמיים. הם מלמדים אותנו איך לזכות לתואר הנכסף, אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה, ומה שהיה הוא שיהיה. מה שקורה עם האבות קורה איתנו, קורה עם כל אחד ואיתנו. כל אחד עובר 10 ניסיונות, ובניסיונות הקשים, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. וכמו שהקדוש ברוך הוא קרא לאברהם אבינו, אהובי, אז גם על כל אחד מעם ישראל נאמר, כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. בדור ההוא היה את אברהם אבינו, בדור הזה זה גם אתה. גם אתה יכול להיות כמו אברהם אבינו, גם בדור שלנו. היה ניסיון, עברת אותו. אומר בורא עולם, אתה אהובי כמו אבא שלך, אברהם אבינו, ואתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. אז מתוך הניסיון אנחנו צומחים בעזרת.